החיים לא חייכו אל הגרון. בגיל 30, ללא אהבה ועם עבודה שבקושי שילמה את שכר הדירה, חלומה היחיד היה להופיע בתוכנית ריאליטי. אילו הייתי בתוכנית ריאליטי, היא אמרה לעצמה, לא היו מתייחסים אליי ככה. אבל הדרך לשם הייתה עוד ארוכה. בינתיים היא הייתה רק מזכירה זוטרה בחברה שהפיקה תוכניות ריאליטי. כל בוקר, כשנכנסה למשרד, קיוותה שהיום יהיה היום שהתייחסו אליה. בוקר טוב. גם אל חמי ססון החיים לא חייכו. בן 37, גרוש עם משכנתה שנייה, שרצף כישלונות של תוכניות ריאליטי איתרו את הרזומה שלו. רפי, אני חזפתי אותך פעם. אני פעם לא הייתי איתך, בסדר, רפי. אני גלגלתי לך מעט של כספים. אתה לא זוכר את תקופת הזוהר שלי, רפי. אני אומר לך, אני לקחתי את הדברים, אני אמצא אותה מתחת לבלטות, רפי, אתה צריך לסמוך עליי. תסמוך עליי! כל ערב לפני השינה הייתה אגר מייחלת ליום שבו יגלו אותה. אולי מחר. ביום המחר באמת היה שונה. יש לנו כבר את מוטי, שהוא יוצא סיירת, דתי וקצת פגל, לככה שרדנו שם הציפורים במכה. עכשיו אני רוצה קצת בשר. אני רוצה עירום. אני רוצה קצת פלפל. רפי, מה עם אחותך הקטנה? יש לה 18? יש לה... כזאת, אותה אני רוצה. אותה. כן, חטבה, אותה. יש לה טוסיק. טוסיק זה מוכר, טוסיק זה כסף. אנחנו אוהבים טוסיק. אתה יודע מה זה טוסיק, חטבה? לא, כי לך אין טוסיק. יש לך מזוודה, חדווה! מזוודה! רפי, חיל, הם הולכים לראות את הפרצוף הבא של הריאליטי בישראל. חדווה, תכניסי לי את הבחורה שראינו אתמול. שלום. שלום. למה להתפרץ ככה? את לא רואה שיש פה אנשים מכובדים? סליחה. חדווה אמרה לי ש... חדווה אמרה לך שמה? להיכנס סוף, סליחה. דווקא יש בו משהו. מה זה משהו? משהו, משהו. זה הפרצוף הבא של מדינת ישראל. רפי, יחיאל, תכירו. אגר רון. זה תופס, זה יתפוס. תראה איזה יופי, איזה צניעות, איזה חן, איזה עיניים שמדברות לכל אחד ואחד בעם ישראל. אני אומר לכם, זה יתפוס בכל אירופה. זה הכל בגלל הצרפתים, הם הכניסו את הטרנד הזה. אמא שלי מצרפת. אמא שלה מצרפת, איזה יופי. איזה... חן. מרסי. שלום.
הרעש הזה, מוטי. סליחה, אבל אני ביקשתי פיצה עם פטריות ובלי זיתים. והוא הביא לי פיצה עם זיתים. וגם עשה ככה. סליחה, אבל זה ממש מעצבן. הריאליטי נכשל, והגר הוא עפה בפרק הראשון. החיים שוב לא חיכו אליה, וגם לא אל חמי, אבל הם חיכו אחד אל השנייה.